מגודלים יקרים, היום אתם ואני נחגוג את יום הולדתו ה-86 של כבוד נשיא המדינה מר שמעון פרס. אנחנו מדברים על מסיבה ענקית, מטורפת ובלתי נשכחת כראוי לאדם במעמדו. היום תתמודדו עם ההתפתחות המוטורית שלכם, אבל אני לא יכול להרחיב. נתראה במסיבה של שמעון. מגודלים יקרים, לכבוד יום הולדתו של נשיא המדינה החליטו הצופים לשלוח לכם תמונה של מר שמעון פרס. אנא תלו את התמונה בעזרת המברגה על הקיר. יש לי יום, יום חד, יש לי חד, יום, יום, יש לי יום, יום חד, הללויה. הצופים החליטו שאתם צריכו לחלוק את ארוחת הבוקר, ובשלב המוטורי הזה עליכם לבצע יחד את הפעולות הבאות. למוח יחד ששניכם אוחזים בסכין את המרגרינה על שתי פרוסות הלחם. כל אחד יצטרך להכיל את השני מפרוסת הלחם ביס אחר ביס. יופי, יופי. איך נפלתי? מה שאתה... רגע, נפל. כן. חבל, נפל. אין, אתם חייבים. יאללה, מסיבה בטח. רגע, תראה, אתה קצת יצדים, אתה אופי על הראש. איתן, הצופים רוצים לראות איך אתה מתפקד עם הניילונים, הם מבקשים שתעשה להם פרי סטייל עם המוזיקה שלי שמעבר. וואלה! יאללה בלגן! מגודלים, אנחנו פה יושבים, כל אחד פה הולך להתחיל לעשות מלחמת חוטים. יש לנו ניילונים והגוף מושלם, מתחילים עכשיו באיזה קצב העולם. מגודלים, מגודלים. אני ואיתן סבבה, השלמנו, אתמול דיברנו, התנצלתי בפניו על המילים הבוטות. אני חושבת שהוא למד מזה, ואני למדתי מזה. בדוק הוא מחכה לך בבית, הוא אומר, אני גאה בסוזי שלי, והוא אומר לחברים שעוד תסתכלו וזה. ואת מורידה לי דמעות, די. טוב, לא, פתאום חטפתי אפחה, כאילו, חטפתי. אולי יותר שלא הביאו לך. אם את שהיא הלכה, כאילו, אני בדאון כזה, כאילו, באס, בא לי לחזור בבית האלה. כאילו, לא בא לי להישאר פה כמה. את יודעת שהיא גאה בך, ואת יודעת שהיא חושבת שאת עושה בדרך הנכונה. לא, הוא בטוח מחזק אותך מהבית. אני באמת לא יודעת. אתמול נורא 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 קיוויתי שחבר שלי גם יבוא. הוא לא בא. חבר שלי יכול להיות מאוד מאוד ביקורתי. ואני כל כך מפחדת שאולי פתאום הוא ראה אותי באיזשהו זה, והוא פתאום כועס עליי, או לא יודעת. ופתאום זה נראה לי... שאני ממש מקווה, מקווה מאוד שהוא... שהוא לא כועס עליי, שהוא גאה בי, שהוא מעריך אותי. אחד הדברים שרציתי גם לבוא לפה, שתראה מי אני, שתראה איך אני. ואני מקווה שכשגילית לתורה ולא נערה, ואני אוהבת אותך מלא מלא מלא, ותשמור גם על לוקה. מיד ייכנסו מעטפות בצבעים שלכן, ובתוכן מספר טוקבקים נבחרים מהימים האחרונים. שימו לב, על כל מגודל לקחת מעטפה של מישהו אחר ולהקריא את הכתוב בה. אתם חייבים לעשות משהו בקשר לאיתן, כואב הלב לראות אותו רודף כמו אידיוט אחרי המרב הזאת. מה זה קטן ורש ומעצבן? מרב לוריה. אני מכיר את דר מהתיכון, היא לא גדלה עם כפית של זהב בפה. אלא היא מצקת משובצת ביהלומים. נא להוריד לרב את הבגד ים הקטנטן, תודה. Oh.
מאיה, תפסיקי להתנפייף, אנחנו מכירים אותך מחיפה ויודעים שיש לך פה גדול, אז תתחילי לפתוח אותו, אין עלייך. כן, יפה. זה ספורט בכלל, זה קשור למכוניות. 47, 48, 49, 50. מה? 50, מה עכשיו? יש לי כבר 50, אני רק מוציאה את הגרגירי החומוס האלה. מה את עושה? שבא לי. למה את עמוד? מה אכפת לך אבל? כי 50. למה אתה עושה? כי אני גם... למה? כי אתה חסר ביטחון, כי אתה רואה אותי מוסיפה, אז אתה מוסיף. לא, אני לא מבינה מוסיפה. אז תשאר, בקרה שלך יש לך 50, תשאר עם הקרה שלך. מה יש לך? אני לא מבינה. אתם דפו כאילו? מה את לא מבינה? מה את לא מבינה? מאמי, אל תעשה את זה עליי, אני מבינה מה שבא לי, אני זכותי לשים. בא לי לשים שיהיה לי אלף. אלף. אבל זה לא מה שבא לך עכשיו, מאיה. אני אעשה מה שבא לי. זה לא מה שבא לך. בימים האחרונים אתה לא בא לי טוב, ואני עוד יום אחד יוצאת עליך, ואני לא יודעת מה אני עושה לך. אתה חושב שאני איזה ש... את לא מכירה אותי כנראה. חבל, כי אני פתחתי לך עכשיו 10 עיניים. הכל אני רואה עכשיו, וחבל לך שזה יבוא לי יום אחד לא טוב. ואתה יודע שאתה תהיה מודח. אני מודח? בדוק, סמוך עליי. גם ככה הפרצוף שלך נחשף פה, אז חבל. כי לאט את כולם רואים מי הפרצוף האמיתי שלך. נו, אז תגידי. אז יאללה, תצא עם האסטרטגיות שלך, ועם האסטרטגיות שלך, ועם הציניות שלך, כי אתה לא מצחיק פה אף אחד. לא קשור למצחיק. ואתה רואה כולם על העצבים, אז תסגור קצת הפה שלך לפעמים. איתן ומאיה, הצופים החליטו שגלשתם, ולא עמדתם בביצוע המשימה, לכן אף אחד מכם לא ניצח בה ולא זכה בנקודות חיים. חבל, לילה טוב. אני מרגלית, אולי אתם מכירים אותי מהאמירות של המיליון. תודה. ואנחנו נארגן כאן יום הולדת שמח לשמעון פרס. איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שתזכה לשנה הבאה, עד 120 שנה. משהו לא רחוק כל כך, האמת. אתם יודעים שאנחנו עוד מעט נעשה איזשהו חידון על שמעון פרס. ישאלו כמה שאלות שקשורות בחייו של פרס. מה הסוד הגדול של שמעון פרס? אוקיי, איתן. הוא חולה אגג. חולה אגג, רז. אני חושב שאולי יחביא מחברת שירים. גם אני. דר? 2. הוא מכור לבמבה מתוקה. מאיה? 3. יחביא מחברת שירים. וסוזנה? 2. עכשיו בואו נראה מה התשובה. הייתה לו במגירה חוברת, ותמיד הוא כתב שם שירים, וזה היה סוד. אתם לא יודעים שפרס כותב שירים? מאמן. חלק מהם הולחנו גם. צ'יק, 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 צ'יק,